לכל עמי ישראל, לכל האחים והאחיות שלי בארץ ישראל ובחוץ לארץ. המצב, וכיום כולם יודעים שמצב קצת קשה. וכל היהודים סובלים ממנו. אבל מפה, מפינה קצת רחוקה מהעולם, דרום ספרד, אני רוצה לשלוח לכם את המסר שכולנו ביחד. כל היהודים שבעולם, מחוץ לארץ, איתכם שבארץ ישראל. הכאב שלכם זה הכאב שלנו. ואנחנו באמת צריכים להגיד לכם שגאים בכם, בחיילים שלנו, בכם עצמכם שאתם שומרים על אדמתנו הקדושה. אתם צריכים להרים ראש. אתם צריכים לדעת שאתם לא לבד. שאנחנו כולנו, בלי יוצא מן הכלל, בלי הבדלים. אין הבדלים, לא דתיים, לא חילונים, לא כיפה כזאת ולא כיפה כזאת, ולא לבוש כזאת ולא לבוש כזה, ובלי שום הבדל. כולנו אחים, כולנו צריכים להיות ביחד. לפני שקרה זה היינו צריכים להיות ביחד. עכשיו שקרה את זה אנחנו ביחד, ואחרי שיגמר כל זה חייבים להמשיך ביחד. אין סיכוי שאנחנו ניפרד. זה לא יכול להיות. אנחנו לא יכולים להתקיים בלי אחד עם השני. אני לא צריך לחשוב כמוך ואתה לא כמוני, אבל אני לא יכול לשנוא אותך ואתה לא יכול לשנוא אותי. כמו שהאנשים לא שונאים מי שיש לו פרצוף שונה ממנו, ולא הולך נגדו בגלל זה, גם כן אם לא חושב כמוני, אני לא צריך לשנוא אותו. אנחנו, כל האחים, כל היהודים של כל העולם, מצפים לישועה. אנחנו צריכים לבטוח בבורא עולם, צריכים לדעת שהשם איתנו. אני רוצה בפרט לתת תודה לכל האימהות, לכל הנשים, לכל הנשים שיש להם בעל גם כן, שמוסרים את נפשהם. פרשת השבוע מדברת על זה. חיי שרה אימנו כבר הכניסה את השורש בכל האימהות של עם ישראל, ועל זה אני נותן לכם תודה. כולנו צריכים לתת תודה לכם. לא אכפת אם היא חרדיה או לא חרדיה. לא משנה. ואני אגיד לכם למה לא משנה. שרה אימנו, כמו שאמרתי, היא הכניסה את השורש הזה של מסירות נפש לאדמתנו הקדושה לבורא עולם. מתי אנחנו רואים את זה? בפרשה, כשאברהם אבינו בא לספוד לשרה ולבכותה, כתוב מאיפה בא? מהר המוריה. חז"ל אומרים שאברהם אבינו כשהתחיל לספוד אותה, מאיפה התחיל את ההספד לשרה אימנו? מאיפה להתחיל לדבר עליה? הרי היא עשתה כל כך הרבה דברים טובים בעולם. הוא התחיל מהר המוריה, זאת אומרת, כשאברהם אבינו ראה יצחק, שלא היה ילד קטן, אלא היה מבוגר בן 37, שהוא בעצמו אומר, אבא, תעקוד בי טוב את הידיים, ויעקוד את יצחק במחילה. למה? הוא ביקש ממנו, אני צעיר ואני אראה את הסכין, יכול להיות שאני אזוז, ואתה תצטער, וגם כן, תפסול לשחיטה, תהיה פסולה. אני לא רוצה את זה. הוא בעצמו קיבל על עצמו ואהבה להיות קורבן עולה. מאיפה בא דבר כזה? מי הכניס את אהבת השם? אמו שרה. זה מה שהתחיל אברהם אבינו מהר המוריה. הוא התחיל לדבר עליה טובה, שילד כזה או בחור כזה, הוא מסר את עצמו בגלל שהיה לו חינוך מאמא כל כך גדולה כמו שרה. היא הכניסה לו את החינוך, את הידע הזאת ואת אהבת השם הזאת. זאת אמא. כשיש בן אדם גדול, אז יש מאחוריו נשים גדולות, או אמא או אשתו. יכול להיות גם כן אחות. עם ישראל הוא גדול, כי יש לנו אמאות גדולות,
ולא רק שרה, רבקה, רחל ולאה, אלא כולכם, אתן, כל האימהות שאתם מוסרות את הבנים שלכם לאדמת קודשנו, ללכת ולהגן עליה. יש כאלו שהולכים ללמוד תורה, אימהות שלהם מוסרות אותם ללימוד התורה, כמו שכתוב בתורה 1000 למטה, 1000 למטה. תודה רבה לכם. וגם כן האימהות האלו שמוסרות את הבנים שלהם וחינכו אותם ללכת להציל ולהגן על אדמתנו הקדושה. תודה רבה לכם. גם כן אתם הכנסתם בהם את האהבה הזאתי. ואין מילים, אין מילים. כדי שתדעו, רוצה אני שתדעו שאין מילים. מאיפה אתם כל כך גדולות? תדעו שאתם באמת בשביל הקדוש ברוך הוא, אתם כמו מלאכי השרת, או יותר מזה. על זה ברוך השם, חייבים להיות עם הראש למעלה, ולהיות שמחים על אדמתנו, שמחים על מה שאנחנו עושים, ולא לפחד, חס וחלילה. תשמעו, הרושם של אמא אין כמוהו. אני אספר לכם סיפור שסיפר אותו הרב יצחק זילברשטיין, שהוא סיפר לו, הרב יצחק הוטנר, הוא סיפר איך הוא הגיע לגדולה כזאת. שאלו אותו איך הגיע לגדולה כזאת. אז הוא אמר, כשהוא היה בחור צעיר, פעם הגיע מהישיבה בזמן בין הזמנים של חודש ניסן, ואמר לאמו, אמא, בתקופת החורף למדתי את כל המסכת בבא קמא, מסכת אחת סוף סוף. האמא שלו שמעה את זה. אתם יודעים מה היא עשתה באותה שנייה? הוציאה מפה של יום טוב ושמה על השולחן. הוציאה את כל הכלים של יום טוב ושל שבת, שמה על השולחן. והוא אומר לה, אמא, מה את עושה? היא אומרת לו בחילה, היום זה יום טוב. מה זה יום טוב? כן, היא אומרת לו, תשמע, עוד מעט יש לנו פסח. אחרי פסח בשבועות. למה היא אמרה לו את זה? כי כשהיא גמרה לשים את המפה ואת הכלים על השולחן, הלכה לארון ושמה סמלה חדשה שהבעלה קנה לה בשביל כבוד חג הפסח. אז הבן אומר לה, אמא, למה את שמה את הסמלה היום? היום עוד לא פסח. היא אמרה, היום זה יום טוב, ואני חוגגת עכשיו את חג מתן תורה לפני פסח במקום אחרי פסח. כי בשבילי היום זה חג מתן תורה, בגלל שאתה למדת את כל מסכת בבא קמא. וואו. הרב הוטנר, תשמעו טוב, הוא אמר, היו לי רבנים גדולים בסלובודקה, הוא למד בישיבת סלובודקה. היו לי רבנים גדולים, אבל הוא לא אמר שהם הכניסו בו את אהבת התורה. אף על פי שהם לימדו לו את כל התורה שהיה לו. אבל הוא אמר, באותו רגע שאני ראיתי את שמחת אמי, איך היא, ההתנהגות שלה כלפיי, באותה שנייה אני הרגשתי איך נכנס בי אהבת התורה. בגללה אני אחרי זה התחלתי ללמוד באהבה וברצון את התורה. זאת אומרת שהיא הכניסה בו והוא גדל, אף על פי שהרבנים לימדו אותו, יפה. אבל אם מישהו מלמד אותך, אפילו משה רבנו, ואתה אין לך חשק, ואתה הולך בלי חשק, בלי רצון, אפילו שמשה רבנו מלמד אותך, זה לא נכנס. למה נכנס כל התורה שהוא למד עם הרבנים הגדולים מישיבת סלובודקה? בגלל האמא שלו. זאת אומרת שהוא נהיה גדול בגללה. זאת אמא בישראל. זה כלפי אלו שלומדים ואלו שהם בשדה הקרב, אלו שמגינים על ארץ ישראל, אותו דבר עם האמאות האלו. אולי לא נתנו להם את העניין של התורה, לא הכניסו להם, יכול להיות. אבל הכניסו להם אהבת ארץ ישראל, שזה לא פחות, זה לא קל, זה לא דבר פשוט ודבר ככה קל.
להכניס את השורש באהבת ישראל כדי שאדמתנו תהיה בידינו. אתם יודעים מה זה? שארץ ישראל תהיה ביד עם ישראל? אנחנו בארץ הקודש. כל שנייה שאנחנו הולכים בארץ הזאת מקיימים מצווה. זה בגלל האלו שהם גם כן בשדה הקרב. אלו שמגינים. וזה בגלל האימהות, אתם אימהות. תודה רבה לכם, תודה, תודה, תודה לכולכם. ותדעו שאנחנו ננצח ב100%. שאף אחד לא יהיה לו שום ספק, כי אבא איתנו. כתוב, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. ככה אומר דוד המלך. מה זה שבטך ומשענתך המה ינחמוני? זה פד. שבטך זה מקל. המקל של הרועה. ומשענתך אני יכול להבין שהוא ינחם אותי, ינחמוני, להישען על הקדוש ברוך הוא, אבל שייתן לי מכות, אני יכול להתנחם מזה? מה זה ינחמוני? כשהוא מכה אותנו. דבר כזה. אז מה רצה לומר דוד המלך? יש סיפור על זה. מספרים על אבא והבן שהלכו ביער. והבן התחיל לשחק. ובסוף נאבד. וואו, התחיל לבכות. אבא לא שומע, לא יודע איפה אבא. הוא מחפש אותו ביער, יער זה גדול מאוד. הוא התחיל לבכות ולחפש ונהיה חושך. כל יותר חושך שנהיה, יותר פחד היה בו ויותר בכי היה בו. הוא ישב ולא מוצא את האבא. בחושך אפלה. פתאום הוא מרגיש שמשהו מתקרב אליו. וואו, הוא רועד ובוכה. וזה שמתקרב כל זמן יותר מתקרב, אז הוא פוחד יותר. פתאום הוא מרגיש, הוא מקבל סתירה כזאת חזקה. אבל באותה שנייה שהוא מקבל את הסתירה החזקה הזאת, הוא מחייך. מה זה, אתה מחייך? למה מחייך? כי הוא הבין, הוא ידע איך האבא נותן סתירות. והוא הבין וידע באותה שנייה שהסתירה הזאת מהאבא שלו לא שמח יותר בחיים שלו מהשנייה הזאת שקיבל את הסתירה. אבל קיבלת סתירה כל כך חזקה שכמעט הורס לך את הפרצוף. לא אכפת. אני יודע עכשיו בחושך אפלה שאבא על ידי, שייתן לי סתירה כזאת, להפך, זה משמח אותי, זה עושה לי שלהיות בטוח. זה מה שאומרים חז"ל, אחים ואחיות שלי היקרים והיקרות. חז"ל אומרים, שבטך ומשענתך, כל זמן הם ינחמוני. כל זמן שאני מרגיש, כן, קיבלתי מכה. קיבלנו מכה גדולה. וכל השבויים האלו, כל החטופים האלו, האחים שלנו, אנחנו מתפללים כל שנייה וחייבים להמשיך עם התפילות האלו כדי שהבורא העולם יחזיר אותם. כן, קיבלנו מכה גדולה כמו שאמרתי, אבל אנחנו צריכים להרגיש, וככה מרגישים. לא כתוב שבט ומשען, אלא שבטך. המקל שמכה אותי, אני יודע שזה מהקדוש ברוך הוא. כשאני יודע שזה מאבי בחושך האפלה הזאת, זה המשען שלי, אני יכול להישען, אני יכול לקבל את זה ולדעת ולהבין. למה אני מתרחם? כי אני יודע שהוא עוד איתי, אני יודע שהוא על ידי, כן, בחושך, אבל זה לא של מישהו אחר, אלא ממנו. שבטך זה המכה שלך. אם היה מכה של מישהו אחר, אז בטח שאני בסכנה, כי הוא יהרוג אותי. אבל זה מהאבא שלי. אפילו שקיבלתי מכה. בכל זאת, אני שמח, כי אני יודע שזה משלך, ואתה לא תהרוג אותי, ואתה לא תהרוס אותי, אני לא אזוז מידך. על זה אני מתרחם. וזה מה שאנחנו חייבים להרגיש. וזה מה שבאמת קרה. כן. בטח שלא רוצים מכות כאלו, ואנחנו חייבים להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יכה אותנו ככה. אף יהודי, אנחנו לא רוצים כאלו מכות. אבל אם קיבלנו אותו,
לפחות שנבין ונדע שזה מהבורא, שזה מאבא, והוא על ידינו. זה חייב לנחם אותנו, וזה מה שאני רוצה. שכל אחד ואחד מכם, אחים ואחיות שלי, נרגיש ככה, ונבין שהקדוש ברוך הוא כל שנייה איתנו. אנחנו יכולים לראות, ואנחנו רואים איך שמתקדם, ברוך השם, העניינים. איך, כן, רואים לצערנו הרב שבדרך כמה מאחינו נופלים. לצער גדול איום ונורא. בשבילנו נפש אחת בישראל זה עולם מלא. אין לי מילים כדי לנחם אתכם על זה. אבל אני מה שרוצה שנבין כולנו שביחד אנחנו ננצח. כי האמונה וביטחון שלנו בבורא עולם זה הדבר היחידי שיוכל לנצח ונוכל לקלוט את כל מה שקורה לנו. זה לא סתם דברים, אלא אם אברהם אבינו, השורש של אהבת הארץ, הוא השריש בנו, ועל זה אנחנו מתים כולם, ועל זה אנחנו הולכים לקרב, לא חושבים, לא חרדי, לא חילוני, אין הבדל. כולנו הולכים כדי להגן על אדמתנו. למה? מאיפה בא דבר כזה? זה בא מהתורה. זה לא בא מאיזה ספר היסטוריה. הכל זה בגלל שכתוב בתורה שהארץ הזאת היא זאת, נתן לנו הקדוש ברוך הוא בירושה. זאת אומרת, שאם אנחנו מאמינים בזה כמו שמאמינים, חייבים גם כן להאמין שאברהם אבינו הכניס בנו גם כן את החשק, את האמונה שחייבים אנחנו שתהיה בנו, כמו שהיה בו, ואם הוא הצליח, גם אנחנו נצליח. אחים ואחיות יקרים ויקרות, השם יברך אתכם, השם ישמור אתכם, ישמור את כל עם ישראל בכל מקום שהם, ובאמת אני מבקש מכם, מכל אחד ואחד מכם, לאהוב אחד את השני, בלי הבדלים, לא לראות כיפה, איזה צבע יש בה או איזה צבע אין בה, לא לראות איך אני לבוש או איך הוא לבוש, לא אכפת אם יש לו חולצה לבנה או חולצה צהובה או חולצה כחולה, לא אכפת, לא כתוב בשום מקום איך להתלבש. כתוב בכל מקום, כן כתוב איך מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעבוד את אבינו שבשמיים. אני גומר עם זה, פעם אחד, אדמו"ר אחד אמר לבנו, בני, כתוב, אל תקרא הליכות אלא הלכות. אמר לו, בני, תשמע דבר. אל תלך לפי ההליכה של זה שיגיד לך תעשה ככה, תתלבש ככה, ובא מישהו אחר תשים כיפה כזאת, תשים כיפה כזאת, ואם לא תשים כיפה כזאת אז אתה לא ירא שמיים. אלא הלכות, לך רק לפי ההלכה, לא כל אחד שיוביל אותך לפה ולשם, אל תלך אחרי כל אחד ואחד, אלא הלכות, אלא תעשה מה שכתוב בשולחן ערוך, לא אכפת איזה מין כיפה יש לך, או איזה לבוש יש לך, או איזה חולצה יש לך. כולנו יהודים, כולנו אחים, כל אחד יש לו את הדרך שלו לעבוד את השם, והרשות בידו לעבוד את השם כמו שהוא רוצה. העיקר לעבוד את השם כפי שהבורא רוצה. לקיים את השולחן ערוך, זה העיקר. איך? זה לא העיקר. זה לא חשוב, אלא החשיבות היא לקיים את תורת הבורא עולם. השם יברך אתכם, השם יציל את עמו ישראל, ושנזכה לראות את הישועה, ושהחיילים שלנו יחזרו בשלום מהקרב, ועם הניצחון בידיים, כולם יצאו ויחזרו. ברוך אתה בצאתך וברוך אתה בבואך, וגם כן שהחטופים יחזרו בעזרת הבורא יתברך, עם חיים טובים, עם שלום, שהשם ירחם עליהם, שייתן להם כוח להחזיק מעמד בזמנים הקשים האלו, שאנחנו לא נפסיק להתפלל, לא להפסיק מלהגיד תהילים, ולא להפסיק מלקרוא לאבינו שבשמיים, שהוא הכל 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 יכול. יום טוב לכולכם, ברכה והצלחה.